השקעה בנדל"ן הפכה לשם קוד של השקעה בטוחה ורווחית יחסית, אך ממחקר גלובלי של ענקית הנדל"ן JLL נרשמה צניחה של 56% בהשקעות נדל"ן. האם זה משבר או האטה זמנית? נמצא איתנו אלון מורן, בעלים ומנכ"ל איתנים 148 מקבוצת פרסונל. שלום אלון. אהלן. אז מה הם הגורמים העיקריים התורמים לירידה הזאת? אז ראשית בוא נתחיל מהשאלה האם מדובר באמת במשבר או בהאטה. אני טוען שמדובר בהאטה. יש אכן נתונים כלכליים שמעידים על קיטון ברכישת דירות, בהשקעות נדל"ן, וזה נובע מפרמטרים כלכליים קצת בעייתיים היום שהמצב הנוכחי בא לפתור אותם. אבל אין פה איזה משבר גדול ומשמעותי שאנחנו אמורים לפתור אותו עכשיו. זה למעשה יותר משבר יזום, ואני מסביר, הכוונה בעיקר לעניין של האינפלציה. קצב האינפלציה עלה משמעותית בשנה האחרונה, אנחנו מדברים על סדר גודל של 5% מתחילת שנה, אחרי שהתרגלנו כמה שנים טובות לאינפלציה של 0, זה פתאום משהו שהוא מאוד משמעותי, ולכן הנגיד בא ומעלה את הריבית בצורה מאוד משמעותית מתחילת שנה. אגרסיבית אפילו. מאוד אגרסיבית, אנחנו כבר לקראת הסוף כנראה, זה מושפע גם מארצות הברית. עליית הריבית היא למעשה גורמת לעיקור של המשכנתאות, בעצם מצמצמת את קצב נטילת המשכנתאות, דבר שמוביל מן הסתם לפחות מחירת דירות, וגם היזמים שהם בעצמם נפגעים מעליית הריבית, העלויות שלהם הולכות וגדלות, די נאלצים להקטין קצת את מחירי הדירות, לצמצם אותם, דבר שגורם בסופו של דבר להם להיראות קצת יותר אטרקטיבי מול רוכשי הדירות שלהם. דבר שאמור לצנן את האינפלציה, ואז בעצם קצב האינפלציה הולך ויורד, וגם הריבית תרד יחד איתם. בתיאוריה הכל ברור, הכל מתוכנן, הכל סכמטי, במציאות זה לא תמיד קורה. הירידה הזאת בהשקעות נדל"ן משפיעה גם על כלל שוק ההשקעות? חד משמעית. בעצם קצב עליית האינפלציה והריבית משנה משמעותית את מבנה ההשקעה של המשקיע. המשקיע שהתרגל לריבית 0 ולאינפלציה 0 היה מאוד פתוח ואגרסיבי בהשקעות. היום הכיוון הוא יותר צמצום. הבנקים מעניקים היום פקדונות עם ריביות מעניינות, נקרא לזה לטווח הקצר בינוני. משקיעים נוערים לכיוון הזה. דבר נוסף שהמשקיעים מחפשים היום זה הגנה מפני עליית האינפלציה והריבית. אז הם מחפשים אפיקי השקעה צמודי מדד. זה משהו שמושג שבחמש השנים האחרונות בכלל ירד מהלקסיקון וחזר ככה בגדול. דבר נוסף, הגנה מפני עליית הריבית. אז יש מסלולים שהם צמודים למסלולי הפריים, שמגנות מפני עליית הריבית. אני יכול להגיד לכם שבשוק האלטרנטיבי יש המון השקעות היום שהן צמודות לריבית הפריים, שנותנות הגנה מפני עליות הריבית. שוב, אנחנו לקראת סוף העלייה של הריבית. יש אסטרטגיות נוספות שאתה מזהה שבהם נוקטים הפעילים בשוק הנדל"ן כדי ככה למזער נזקים? כן. תראה, אלא אם כן אתה בנק, אתה נפגע מעליית הריבית. שיעור רווחיות הבנקים עלה בעשרות אחוזים בשנה האחרונה, זה בעיקר מפני עליית הריבית. ובשוק ההון יש משפט שאומר שכשאדם זורם ברחובות, זה הזמן לקנות מניות. אז זה מאוד מקביל גם לענף הנדל"ן. זאת אומרת שדווקא כשהשוק בירידה ובאיזושהי מצב משברי, האמיצים או בעלי היכולת שהם אלו שדווקא בתקופה הזאת קונים את המניות, הם ייהנו מהבנפיט הזה בעתיד. אותו דבר גם ענף הנדל"ן. חברות יזמיות שיש להם גב כלכלי, שיש להם אורך רוח לשרוד את השנתיים האלו גם בלי לעשות שינויים משמעותיים, הם מזהות שיש איזו סטגנציה בתחום הזה. משקיעים יושבים על הגדר, רוכשי דירות, יזמים בונים פחות דירות. וזה הזמן לנצל את זה, אתה אומר. זה הזמן להשקיע אובר, מה שנקרא. זאת אומרת, לקנות דווקא עכשיו יותר פרויקטים, יותר יחידות דיור, כי הרי מה יקרה? בעוד שנתיים הריבית הזאת תרד. הריבית תרד, האינפלציה תרד, פלוס מינוס, זה פחות או יותר התקופה שמעריכים. ובעוד שנתיים חברות כאלו שהיום השקיעו את ההשקעה הגדולה שלהם והגדילו את האחיזה שלהם בשטח, יהיה להם יתרון אדיר כלפי חברות אחרות. זאת אומרת, הם יהיו כבר מוכנים, אחרי שכולם יתעוררו מהתרדמת ויבואו, יגידו, אוקיי, זה הזמן להיכנס לשום, הם יהיו שם חזקים מאוד בטווח הזה. גם לטווח הארוך מאוד, זאת אומרת, השלכות ארוכות הטווח של הירידה בהשקעות נדל"ן, זה בדיוק אותו עניין? תראה, בתחום הזה קשה מאוד להגיד השקעה ארוכת טווח. זאת אומרת, שום פעולה כמעט שהממשלה עושה היום, או שהשוק גורם, לא משפיע בטווח הארוך.
אנחנו מדברים על טווח של שנה עד 3 שנים, טווח קצר בינוני, ובעצם חברות, כמו שאמרנו, שבאות ומנסות להגדיל היום את ההחזקה, ייהנו מזה בעתיד. עכשיו, נוצר פה איזשהו אפקט קצת הפוך, כי הנגיד הוא מעלה את הריבית כדי לצנן את קצב עליית האינפלציה, אבל אתה יודע, הוא שופך קצת מים על הלהבות, אבל הוא מוהל אותם בקצת נפט. מה הכוונה? אני אתן דוגמה. תחשוב שאנשים היום מבינים שמחירי הדירות הם נניח במחירים, בשיעור גבוה, ועוברים לאפיק של שכירת דירה, לשכור דירה. שוק השכירות מן הסתם הולך ועולה, הביקוש הולך וגדל, בעלי הדירות מבינים שהמוצר שלהם בעלייה, מן הסתם גם יעלו את המחירים, הם יודעים גם שהם יכולים לקבל היום ב-4-5% בפקם בבנק, למה שיסתפקו ב-2-3% בדירה, מן הסתם המחירי הדירות יעלו והאינפלציה עולה. אז כך שעליית הריבית לא בהכרח מצננת, היא אפילו גורמת נזק הפוך. בקיצור, מצד אחד אני רואה שאתה לא מתרגש מהעלאת הריבית הזאת, מצד שני אתה לא נשמע לי לגמרי אופטימי. אני קודם כל תמיד אופטימי. אוקיי. גם אם לא בטווח הקצר, בטווח של 2-3, אני תמיד אומר, מה שהיה הוא שיהיה. מעולה. בסוף תמיד חוזרים לנקודת האפס. אז זאת מסקנה נהדרת, אנחנו נשאר אופטימיים. תודה, אלון.